אנחנו דיברנו על בהתחלה העולם היה בתרבות אלילית. העולם היה בתרבות אלילית. בתרבות האלילית האל הוא למעלה, האדם הוא נמוך. אתם זוכרים את משל תיבת נוח? אתם זוכרים את המשלים שהבאתי שבוע שעבר עם של של האגדות של המיתולוגיות היווניות או כל דבר אחר? בכל מקום ששמו את האל למעלה, כנ"ל הנצרות, היא שמה את האל למעלה. בכל מקום ששמו את האל למעלה, האדם הוא הדבר הכי פחות נחשב. מותר לרמוס אותו. לא סתם צחקתי אתכם על האסלאם וכוזרי שאלוהים אונס אישה. לא אונס, זה ברצונה, סליחה. אלוהים לוקח אישה של מישהו אחר. הנצרות, סליחה. או אצל האסלאם עוד כל מיני שטויות כאלה. למה? כי מהרגע שאלוהים הוא הכל, האדם לא נחשב כלום. בשם האלוהים דיכאו את האדם במשך אלפי שנים. החל מהתרבות האלילית שהייתה יכולה לסבוח אנשים, לסבוח ילדים, עוד כל דבר אחר, וקלה בנצרות שאחרי זה החליפה אותה, אבל עדיין שמה את האל ואת האדם, ומרגע שיש אל ואדם, האדם לא שווה כלום. האדם לא שווה, לא רלוונטי, אין לו כלום בחיים. העולם, רגע, בשם זה היה מעמדות, אצילים ופשוטי עם. עד היום לכו, הודו זה דת שהאלוהים הוא למעלה. תסתכלו איך מתייחסים לבני אדם. כל המקומות שהאלוהים הוא העיקר, תסתכלו את היחס לבני אדם. זה לא קיים. כל מקום, ככל שהמקום הוא יותר דתי, אין יחס לבני אדם. לכו תסתכלו באסלאם מה מוחמד, מה מוחמד, מה היום זה עושה בשם אללה. אסד. או מה מובארק עשה בשם אללה. או בשם, לא משנה, בשם, כל פעם, מה הנוצרים עשו בשם עשרות הצלב. אתם לא, הם שחטו מיליונים. לא רק יהודים, בעיקר יהודים, אבל לא רק יהודים. בשם אללה, בשם אללה. מותר לקחת את האישה של כולם, מותר פה, מותר שם. רמסו את האנשים, לא היה שוויון, היה דיכוי של המחשבה. כל אנשי המדע נצלבו בזמן הנצרות, פה לא היה מדע בכלל. הכל חרטומים, הכל תקיפות, תקיפות. קיצור, העולם נמאס לו מזה, דיברנו על הפילוסופים שהם עדים ואומרים, עזבו את השטויות האלה. תתחילו לחשוב, יהיה הרבה יותר טוב. אלוהים מת, אמרתי לכם ניטשה, הייתי בהלוויה שלו, שפינוזה אומר, היהודי הקודם רימה אתכם, אני דובר למת, העולם עובר מהפכה. הוא רק זונח את האלוהים, אני אומר, זו תקופה, זו מהפכה. הוא זונח את אלוהים, ואומר, אם אלוהים הוא לא הקריטריון לאמת, אז מה כן הקריטריון לאמת? בוא נשים את האדם. מה שנקרא, הומניזם. הומניזם, אמון באדם. מה? פילוסופיה, לא? הומניזם זה אמון באדם. שהעיקר הוא אומר, בוא נמחוק את אלוהים מהמשוואה, אבל אם מחקנו את אלוהים מהמשוואה, בוא נצייר את זה אחר טיפה, שזה יותר מובן. אם זה אלוהים, אם מחקנו את אלוהים מהמשוואה, אז מה עכשיו נשאר? על מה התרבות יכולה לעמוד? רק על האדם. אז מרגע זה, האדם, אם פה האדם היה מושפל, האדם הוא העיקר, האדם בשכלו, במהותו, בהגיונו, יביא אותנו לאמת. כשזה קרה ככה, העולם פה, לדבר הזה קוראים הרנסנס. המהפכה התעשייתית, הרנסנס, זה קרה, התחייה. 750? מה? 1750? כן, בערך לפני 200-300 שנה. מאותו רגע, ב-100 שנה, העולם עושה פה בתקופה הזאת את הקפיצה שהוא לא עשה 5,000 שנה כמעט. 5,000 שנה לאורך כל התקופה הזאת שהייתה אלפי שנים. היית לוקח בן אדם פה, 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 כולם היו אותו דבר. כולם עם סוסים, או גמלים או חמורים, זה לא משנה, אבל זה סוס. או ארבע סוסים, אבל זה סוס. אין חשמל, אין מים. שירותים זה בשדה עם איזה אבן. הכל בתים זה משהו כזה קטן, עם חיימר, אין כלום, אין כלום. כל המחלות זה משהו כזה... כדי לרפות אותך, הולכים לאיזה רופא אליל וזהו. זה, תקשיבו את זה, אלפי שנים, הכל אותו דבר. רק ביטלו את אלוהים, התחילו לחשוב, שמו את האדם במרכז, האדם בחוכמתו, בשכלו, יביא אותנו לאמת, רק ביטלו את אלוהים, שמו את האדם במרכז, נהיה טוב, התחילו המצאות, התחילו גילויים. העולם כולו 1800 ומשהו, שם הזה נפתח בסערה אקדמית מטורפת. לא רק פילוסופית שכלית, המצאות, נהיה טוב. בוא, העולם נהיה נעים לחיות. יש כסף, יש בתים גדולים. למי פעם היה כזה בית גדול? דוד המלך לא היה לו כזה בית. דוד המלך, תראה מה זה, זה בית של עשירי ירושלים, 2.5 חדרים. מי היה לו יותר מזה? מי ישן על מיטה? מה זה מזרון? מה זה קרית? בגדים, מי החליף בגדים? בגמרא יש דיון, האם צריך להתקלח כל שבת או רק פעם בחודש?
תראו לי היום מישהו שאומרים לו תקלח פעם בזה, זה צער בעלי חיים, צער בזה זה ולכל, סובבים אותך. לא, איפה זה קיים? להסתפר, כל דבר אחר זה לא היה קיים. אבל הפיתוח לא מורגש בגלל שאנחנו התרגלנו למתקלח. אתה התרגלת, אתה לא יודע כמה הפיתוח מורגש. אמא שלך אומרת שכמה הפיתוח מורגש, כמה הדור טס לה ב-30 שנה האחרונות. סבתא שלך, תראה, אתה מסתכל סבתא, אומר, סבתא, תתעוררי. אתה לא תגיד לה את זה. אתה מתרגל למציאות החדשה. בסדר, מה זה משנה? אז מה אם אתה מתרגל? התרגלת גם לאמא, נו, אז מה? אז בעצם הפיתוח לא שווה כלום. אז אמא לא שווה כלום. לא, הפיתוח לא שווה כלום. אז אני אומר, אותו דבר, התרגלת להרבה דברים. אני מתרגל לחיות ככה. מה זה קשה? אני לא מצליח להבין. אתה רוצה לחזור אחורה? אני לא, אני לא חושב. אתה רוצה לחזור אחורה? אני לא חושב שלאיש המערות היה חסר משהו. אני חושב שהיה חסר לו הרבה. ואני חושב שגם לך אתה לא יודע מה חסר לך. אוקיי, כל עוד אני לא מרגיש, זה מה שאני לא יודע, לא מזיק לי. כן? עוד 20 שנה. לא יודע, אני לא, אני חושב שכבר עכשיו מזיק לך. אתה עצוב, אולי לא אתה אישית, אתה עצוב, אתה מרגיש חוסר מיצוי, אתה לא מבין למה החיים כל כך קצרים, אתה לא מבין עוד מלא דברים. העולם היום מתעסק בזה בלי סוף. אבל מה הקשר לפיתוח? אולי גם ככה יהיה, אולי גם ככה יהיה בשלבים יותר מאוחרים. מה זה אולי? אולי, אני אומר את השאלה. יש הרבה חסרונות. מה אתה רוצה לומר? שאלה. שהפיתוח, הפיתוח לאו דווקא חיובי. כי הוא? כי הוא לפעמים... אתה רוצה לחזור? אני לא רוצה שאני רוצה, כי אני התרגלתי... אמרת שאולי הוא לא חיובי. כן. אתה רוצה לחזור? אני לא יודע. אתה מכיר מישהו בעולם שרוצה לחזור למה שהיה? אני יודע לעצמי שלא, בגלל שהוא בעצם רע טוב. אבל זה כמו שבן אדם שהכיר שוקולד, בן אדם מכיר את השוקולד, עכשיו הוא לא יכול לחיות... לשאלתך. נו, אז מה אתה טוב? אתה רוצה לחזור? אתה מכיר מישהו עלי אדמות שרוצה לחזור לגור באוהל, בלי בגדים, עם אבן שאיתה הוא מנגב את צועתו ועושה אותה ברחוב? אתה מכיר מישהו שגיל החיים הוא באזור 30-40 ותמותת התינוקות עומד על 70%? על מה אתה מדבר? לא לפני 200 שנה, זו לפני 700 שנה. אין כסף, אדם עובד בבוקר וזורע חיטים בערב, ומגיל 50 הוא רעב ללחם, וכמות המתים מרעב היא מטורפת, ורוב הנשים מתות בלידה או יולדות תינוקות, תינוקים מתים. אוקיי, זה קצת גס, אבל לפני 300, לפני 700 שנה, אדם שראה את האח שלו מת ואת שלוש אחים, נגיד, חמש אחים שלו מתים, זה היה בשבילנו, בשבילנו כמו בן אדם אחד שמת, לדוגמה. או ביחסים אחרים. אז בעצם שום דבר לא השתנה. כי אז מתו חמש. אז אתה מוכן שימות לך חמש? אה? לא. אז השתנה. בשבילי, אחד שמת זה כמו חמש אצלה. אתה רוצה שימות לך חמש או אחד? אני לא רוצה שימות לי. נו, אז מה, אז מה, מה, מה השאלה? ממילא היה סוג של התפתחות אחרי שבע מושלמים מתו. מה אתה רוצה? כן. התקופה של פעם שהוא מדבר עליה, אז... אותם אנשים שחרו באותה תקופה, הם לא ידעו מצב יותר טוב. נכון, הם לא ידעו מצב יותר טוב. נו, ולכן... מסכים, ולכן... אני מסכים כל מילה, אידה, שאלתי, אבל מה השאלה? אז מה? משפט, החכמה? לא, אז גם בעתיד, גם יש... מסכים! איך זה קשור? מסכים! מה אתה רוצה להגיד בזה, הקיצור? אתה אמרת שזה לא טוב? מה שעכשיו יותר טוב, באמת? טוב, המשכנו חברים. חרב, גם פעם היה יותר טוב. מה? גם פעם היה יותר טוב. יותר טוב מהיום? לא מהיום, לפני מה שהיה להם, נגיד, לפני 200 שנה, יותר טוב, לפני 300 שנה. לא נכון. כל התקופה הזאת כל הזמן היה אותו דבר, לא השתנה פה כלום. לאורך כל התקופה, מרגע לידת האדם עד רגע המהפכה התעשייתית, הכל היה אותו דבר. אבנים תמיד היו, זה תמיד היה, הכל היה אותו דבר, לא השתנה כלום, 4,000 משהו שנה. למה כל מצרים, כל הפיתוח האקדמי וכל זה מה שאמרנו? מההתחלה זה היה, הנה, אתה רואה ממצרים עד סוף יוון, תן לי פיתוח אחד. שינוי אחד, כבר ידעו לעשות פירמידות. כל אותו דבר. בתים זה עדיין קומה אחת, אין זה, אין כלום, מה? אין בידוד, אין מטריה, אין כלום, מה אתה רוצה? לא מדבר על טכנולוגיה, אתם לא מבינים אפילו עד כמה אני הולך רחוק. להעביר מים, הכל היה מהבאר עד לפני 300 שנה. 2,000, 3,000, 5,000, 4,000 שנה. קח את כל התקופה עד לפה, תמיד מים זה מהבאר. תמיד מים זה מהבאר, אין דרך אחרת להעביר מים. קח את כל התקופה מפה, תמיד זה כרכרה וסוס. כרכרה וחמור, כרכרה וגמל, כרכרה עם ארבע סוסים, זה אותו עניין. כל זה, זה לא משנה איפה תיקח את זה. אין פה שינוי אלפי שנים. מה אתה רוצה לומר לי? שהיום, בסדר, זה יהיה עוד שינוי, מה זה משנה? זה לא הנקודה. הוספתם משפט משכיל, תודה. כן. מי התחיל את השינוי? מה? מי התחיל את השינוי? אז אמרתי, זה הגיע בבת אחת באירופה, מכיוון שדיכו את האנשים, הם לא הסכימו לדיכוי.
העם עצמו? זה פרץ מכל הכיוונים, הם לא הסכימו לדיכון, זרקו את אלוהים, מהרגע שזרקו את אלוהים מהמשחק, אז מה מתפתח? האדם, השכל האנושי. מפתחים את השכל, וואלה, מסתכלים ימין השמאלה, מגלים הרבה דברים מעניינים. כן, לנושא או כי נתקדם. לא, לנושא. באיזה תקופה זה היה כל הקטע שאמרו שהערבים הם אלה שהיו הכי חכמים בעצם? זה סתם, זה בתוך האסלאם, זה פה. זה סתם, זה לא משהו אמיתי, כאילו... היו הרבה פילוסופים מוסלמים, אבל זה לא קשור. קאטה מתקלמם. קלמם. הרמב״ם, כן. עוד מישהו הצביע? יאללה. המשכנו, חברים, סקרנו את זה, אני רוצה להגיע עכשיו למלחמה שלנו. המאה ה-20 נפתחת בסערה, בשתי מלחמות עולם, כמעט 200 מיליון הרוגים, כמעט 200 מיליון הרוגים, זה לא נתפס, 110 במלחמה אחת, 55, 56 משהו במלחמה השנייה, ביניהם עוד הרבה, כל המלחמות מתחילות בבירה של מי ששם את האדם במרכז, גרמניה. גרמניה, ספרד, איטליה, איטליה פחות, גרמניה, ספרד, אנגליה, המדינות שהן היו שיא התרבות, שיא האינטליגנציה, שיא, נקרא לזה, המיליה התרבותית הנכונה, האנשים הכי אינטליגנטים, תרבות האומניזם, ששמים, תראו מה קורה לעולם, כשהוא שם את אלוהים במרכז הוא יודע מה קורה, נערות של דם ודיכוי, הוא שם את האדם במרכז וקורא אותו דבר. קורא אותו דבר במרכז, מה? השילוב. או את שני הרעים. העולם מגיע באותו רגע למסקנה, וזה השלב הבא, אין. אם שמנו את האמון באדם במרכז, עכשיו מגיע הדבר השלישי שנקרא... אין אמת. שנקרא... באמון באלוהים אנחנו יודע לאן נגיע, באמון באדם. אם האדם מנהל את העניינים, אנחנו יודעים לאן נגיע. אם זה מנהל את העניינים או זה מנהל את העניינים, אנחנו יודעים לאן נגיע. אם אלוהים מנהל את העניינים, נגיע לרציחות, לדם. אם זה מנהל את העניינים, אם האדם מנהל את העניינים, אנחנו יודעים לאיפה נגיע. לכן, בוא לא ננסה לנהל את העניינים. מה? בוא ננסה לחיות, מה שנקרא. לחיות. נמחוק את שאלת המשמעות. הלו, מה זה אלוהים? אלוהים זה המשמעות לחיים. מה זה לשים את האדם במרכז? שהאדם ייתן לנו משמעות לחיים. נמחוק את שאלת המשמעות מהחיים. ונשאיר רק את שאלת, אתם זוכרים את המשולש? נמחוק את שאלת המשמעות, קיום והנאות, או לא משנה איך לסדר את זה, נמחוק את שאלת המשמעות מהחיים. מרגע שאין משמעות, למה לא לדבר על משמעות? כי מי שיעיז לדבר על משמעות, אנחנו יודעים כבר לאן להגיע, נערות של דם. עכשיו תראו מה קורה. באותו רגע, כל הערכים שבשמם הם נלחמו, מה הערך המרכזי שהם נלחמו עליו פה? שוויון! אנחנו רוצים שוויון. מי לא רוצה שוויון? שוויון לכל בני אדם, זה הכי יהודי שיש. מימוש עצמי, אקזיסט, להרגיש את הקיום. מי לא רוצה את זה? שוויון. להרגיש את המימוש, חירות, שאדם יהיה חופשי, לא רק שהוא יהיה שוויוני, הוא גם יהיה חופשי, אף אחד לא קובל אותו. זה הערכים הכי יהודיים שיש, בתהפוכה בין פה לפה, הם נהפכו מהערכים שכולנו נלחמנו אליהם לערכים בסדר, בארוחה פה הם נהפכו לאסון. בואו נסביר את זה. הם נהפכו לאסון, כי השוויון, מה בעצם אומר שוויון? מהרגע שהערך הזה, פה, הערך הזה, מה הוא היה? מטרה לעבוד את אלוהים. כשעברנו לפה, מה הערך הזה? מטרה להגיע לגודל העליון, נכון? מהרגע שאמרנו שאין גודל עליון, אז הערכים האלה הופכים מאמצעי למטרה בעצמו. אם השוויון הוא כלי כדי להגיע לאידיאל, זה נפלא. אבל אם השוויון הוא ערך בפני עצמו, זה הופך לדבר הכי מסוכן עלי אדמות, ואי אפשר לנצח אותו. עוד רגע אני אראה את זה. עם החופש, עם הפלורליזם, לא עם הפלורליזם, עם המימוש העצמי הופך להיות מטרה, ערך, כלומר, פה המימוש העצמי, שהאדם יהיה הוא על מנת מה? כדי להופיע את גודלו. האדם יהיה הוא על מנת מה? כדי להגיע לאלוקות. אם זה הופך להיות ערך המימוש העצמי, כלומר, אדם אמור לממש את עצמו בשביל לממש את עצמו, אז זה הופך להיות הדבר הכי בזוי שיש. אני אתן לכם דוגמה. אני רוצה לעשות את לעשות את צורתי פה בחדר ולמרוח אותה עליי. זה כבוד לי או ביזיון לי? מי אתה שתגיד שזה ביזיון? אני רוצה שזה כבודי.
בשם החופש, אני חושב שזה מימוש העצמי שלי. בשם החופש, מה? נכון. אתה פוגע, אני רוצה לעשות את זה בבית שלי בלי אף אחד שרואה. זה ביזיון או כבוד לאדם? אתה תחליט מה זה בשבילך. שמת לב? אין כאן קריטריון לביזיון או כבוד. אין קריטריון לערך, אין קריטריון לכלום. כי האדם יכול לעשות מה שהוא רוצה. כלומר, המימוש העצמי הפך מדרך למטרה. אותו דבר חופש, חירות. תגיד לי, אדם שנואף, זה חירות או עבד? אדם נואף זה חירותי או עבד שבעבדים? אבל אם זה נהפך למטרה, האדם הנואף הוא שיא החירותי. הוא חופשי. מה אנחנו אומרים? החירות היא דרך למטרה. מהרגע שמחקת את שאלת המטרה, כל הערכים הנפלאים האלה הפכו לנחש. התהפך נקודת האלוהים שיש בערכים האלה, והם הפכו לאסון הכי גדול שיש. עכשיו אני עובר לזרז, אתם תראו, אנחנו פרק אותה. אתם תראו איך זה מקיף את כל החיים שלנו, אתה לא מסוגל להוציא מילה מהפה במדינה. כי כל מילה אומרים לך, כי כל מילה, רגע, אתה מדבר בשם מה? בשם האמת, אני מכיר את כל אלה שמדברים בשם האמת. סבנו מאנשים שמדברים בשם האמת. אז בשם מה אתה מדבר? בשם השוויון. אז השוויון הוא המטרה! איך נמדדת חברה נאורה? חברה מתירה. כמה היא יותר מתירנית? כי היא מעידה שהיא יותר נאורה. כלומר, בית המשפט, ככל שהוא יותר מגן על הסוטים ועל המופרעים של החברה, הוא מעיד שהוא יותר נאור. למה? כי הוא מאפשר שוויון ומימוש עצמי וחירות הכי גדולים שיש. להפך. כי הם מזיקים. בגלל שהם מזיקים לאחר. בטח, זאת הטעינה היחידה שיכולה להיות. מה הוא שואל? איך יש פושעים? מה זה פושע? רק מי שפוגע באחר. אלא? אם לא מי שפוגע באחר, מה עוד היה פושע? מה? כי זה מזיק. מי ינקה אחריך? מי פה? מי שם? טכנית, אם אתה תרצה להיכנס לבית חולים, אז אני אומר, אם אתה תיכנס לבית חולים ותכתוב מכתב יפה ותזריק לך רעל ותמות, יעשו על זה סרט, תהיה גיבור תרבות. זה אין דבר רע בלמות, זה החיים שלך. יש דבר שאתה נופל מהמסע לחברה ככה מהגג וחוב, גם יש פריס לכל הכיוונים, ילדים בעלו וכל זה, זה לא נעים. סתם להיכנס לבית חולים ולקחת איזה כדור רעל ולכתוב איזה מכתב אהבה תוך כדי שהחיים הולכים ונגמרים מול עיניי, הנה, היית בוא נופל לי ונגמרו החיים, עשו לך סרט. אתה תהיה איש תרבות שבחר איך למות. לקח את מיטתו בידיו, לכתבו איזה שירים, הכל, תבין? כי זה שלך, תעשה עם זה מה שאתה רוצה. בואו ניכנס עכשיו לצלול לתוך הערכים האלה, תראו, זה החוקים, אתה פתאום תופס את האות ואתה אומר, וואי, איך הגענו לפה? איך הגענו, ואיך אנחנו רק ממשיכים לדרדר, ואז אני אגיע, מזה אני נזהר טיפה, כי אני ממש מפחד לא לפגוע בכם, אבל אז אגיע לשלב היותר מסוכן, שהוא היותר קשה. פה היום העולם נמצא, ואז תראו, כאילו, ואז נתחיל את ההתמודדות איתה. סימן, לפני שהפגיעה באחר נחשבת פשיעה, מה לפני זה היה לך פשיעה? כל זלזול חוסר היגיון? לא, מתי? לפני שהחלטנו בעצם על... שהיה אלוהים? כן. כל דבר שפוגע באלוקות. ומה זה, מה, לפי מה, מה הקריטריון הפגיעה באלוקות? שאל את הנצרות, שאל את היהדות, שאל את האסלאם, שאל את מי שאתה רוצה. אבל היה קריטריון. החירות הייתה דרך לעבוד את האלוקות. לא הייתה חירות, סליחה. אבל אחרי זה אמרו, רגע, בוא נשים את האדם במרכז. והאדם יגיד מה הערכים העליונים. למשל, לא משנה מה שהיה שם, את כל התרבות של האומניזם. שתיהם שגויים בעצם. כן. לא, זה לא שגוי. האלוהים שלהם. אומר הרב קוק, אירופה התייאשה מאלוהים שלא ידעתו מעולם. פסקה שלמדנו אותה פה בשיעורים הראשונים. בגלל שאלוהים שלהם הם כאילו לא... כי הם לא ידעו מה זה אלוהים, הם שמו את אלוהים מחוץ לאדם. וכמדכא האדם, אצלנו אלוהים הוא פה, הוא לא מעל, הוא פה, ולכן הוא מעצים את האדם. אלוהים שמעצים את האדם ולא מדכא אותו. האלוהים והאדם הם לא במלחמה, הם אותו אחד. כשהאלוהים והאדם הם במלחמה, האדם תמיד לא שווה. בין אם זה אל השמש של הירח, בין אם זה אלוהים של הנצרות, זה לא משנה, זה אותו אלוהים.
כשהאלוהים הוא בתוך האדם, זה מה שאנחנו עושים בכוזרי. זאת הנקודה שרבי יהודה הלוי מנסה להעביר לנו. זה נקודת הנבואה, זה נקודת החיות, זה נקודת החיוניות, זה נקודת החיים של האדם. שאלות? שלב הבא. יאללה, בואו ניכנס, אני רוצה לתת כמה דוגמאות שציטטתי לי מהעיתונים ומכל הדברים האלה. ומתוך זה נמשיך. טוב, אז רגע, רק נגיד את זה ככה בכמה מילים. מה קורה כשאין אמת? אז אם אין אמת, אם אין אמת ואין שום קריטריון, אז אתם מבינים מה נשאר? נשאר לאדם רק לעבוד לקיום שלו וליהנות. ברוב המקומות בעולם השגנו את הקיום, אז מה שנשאר, רוב האנשים השיגו את הקיום. במקום שלא השיגו את הקיום, תראו, הם פחות מתעסקים בהנאות. אז מה עכשיו נשאר לאנשים? נשאר רק להתעסק כל היום בהנאות. ותראו, כל הטלוויזיה, כל התוכניות, תסתכלו בטלוויזיה כמה תוכניות עוסקות בהנאה וכמה תוכניות עוסקות בתוכן. אתם דמדו על 96%, 98%. אין משהו שהוא לא הנאה. גם החדשות, מי שמכיר את הסרטים של ניל פוסטמן, הם שידור של הנאה. אתה צריך ליהנות ממהדורת חדשות. אם לא תהנה ממהדורת חדשות, היא לא תהיה טובה. יש לי ספר, כמה ספרים בבית שלמים ככה, שמדברים על איך עושים מהדורת חדשות. אייטם צריך להיות בין 12 שניות, מיד צריך לעבור, מיד פה, מיד שם. אתן לכם דוגמה, באו פעם לראיין אותי, אז הוא שם עליי את המצלמה. התקשר אליי באותו רגע יועץ תקשורת ואמר לי, תקשיב, אתה אמור להעביר מסר לאורך זמן. אם אתה תדבר, אי אפשר, בטלוויזיה לא מדברים. הוא צריך לראות דברים, תראה למצלמה איפה לעבור. אז אני מתחיל לדבר, המצלמה עברה לתמונות של הנופלים, ואז תמונה הלכה לזה, ואז תמונה הסתכלה לי על הנשק, ואז תמונה הלכה לזה, אז היא הלכה לזה, ואז היא הלכה לזה, ואז היא הלכה לזה. אי אפשר, בטלוויזיה צריך שכל כמה שניות יתחלף משהו. ולכן יש מנגינה, לכן פה, לכן שם. תדעו לכם שאנשים שמביני עניין, זה פשוט טירוף שבמהדורת חדשות יש מוזיקה. תראו לכם, יש מנגינה שמתנגנת. לא, לא בפתיח. הם מראים כתבת שטח, יש מוזיקה. עכשיו מי שמבין בזה, יודע שמוזיקה זה הדרך לשתות לך במחשבות. לא, לא רק הרגש, שיש סרט מתח, טה-טה-טה-טם, טה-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 
לי כתבת שטח ומהדורת חדשות עם מוזיקה. כדי שתיכנס לזה. אם זה נגיד... הוא החליט לי מה לחשוב. הכתב בין ה-25 מחליט מה אני צריך לחשוב, אתם קולטים מה זה? הוא מנתב לי את המחשבה. אתה החלטת כשהדלקת את הטלוויזיה. בסדר גמור. לא, אבל צריך לדעת שההחלטה להדליק את הטלוויזיה זה כבר החלטה להיות משועבד. אנשים לא מבינים את זה. בסדר גמור. אבל מרגע... מה? גם בסרט זה ככה. בסדר. אבל סרט, אתה אומר, באתי לראות את הכתב. באתי לראות את האומן. במהדורת חדשות אתה אומר, תן לי אמת, תן לי שטח. למה אתה מנתב אותי דרך ה... למה אתה אומר לי איך לקרוא את האמת? זה... אני רוצה לומר שגם החדשות הן לא חדשות. גם החדשות הן סוג של בידור. המגיש חדשות חייב להיות ראות יפה, והיא חייבת להיות יפה, ותמיד יש פרק שלם שם שכתב איך המיניות הרמוזה ביניהם. שלום, איך קוראים לה? אורלי, ניצה, שלום, ניצה, שלום, משה. מה שלומך? אם עשה יפה ככה, מצלמה תעבור בין שניהם. הוא תמיד באיזה מהדורה צריך לזרוק לה ככה איזה... עם איזה מבט ככה, והיא צריכה לזרוק לו ככה. מיניות רמוזה בעדינות. כדי שאתה תראה יותר טוב את החדשות. מודעים לא פוגע אבל בתוכן עצמו שלו. אוי ואבוי, בטח זה פוגע בתוכן. מה הם מודעים לזה? אומרים להם לעשות את זה, הם לא עושים את זה. מה, יש שם במאי, מה אתה חושב? אבל זה כדי שתראה, הם מעבירים לך כדי שתראה. כלומר? מסלפים את ה... עזוב את המסלפים, אני רוצה לומר אפילו בתום לב. אני רוצה לומר אפילו בתום לב. אם אני כדי לקבל מידע צריך לקבל אותו מדוגמנית, אני מפחד. משהו פה לא... משהו פה מסוכן. אז מה תגיד על רדיו? לא משנה, אני לא ניכנס עכשיו לזה. אנחנו לא יודעים עכשיו בתקשורת, יש שיעור שלם רק על זה. אני רק אומר את העיקרון. טוב, בואו נתחיל. יאללה, אז התחלנו לדבר על... התחלנו לדבר על הערכים. אני רוצה להגיד רק גם מה משתלשל מהם. שוויון. בתרבות הכללית, בתרבות הכללית, זה הערך הכי עליון שיש. כל בני האדם שווים. כולם שווים בפני החוק. עשיר ועני הם אותו דבר. אדם שיש לו כסף, אדם שאין לו כסף, הכל אותו דבר. איש ואישה, הם שווים. אין אפליה, הכל אותו דבר, הכל פה, הכל שם, הכל זה. כשזה בא לשרת ערך, שוויון בשביל משהו.
שהשוויון יהיה הערך היחידי, עכשיו תבינו מה אומר, מה זה אומר. אם כולם שווים, אם השוויון הוא הקריטריון הגדול, אז טוב, עוד רגע נפרק את הבעיות שלו. השוויון בעצם נהפך מדרך למשהו לערך המרכזי. איך הוא נהיה הערך? בית המשפט יגן, בית המשפט יגן על ה... גם הפלסטיני שווה לך בדין, נכון? ולכן, היום בדרך לפה שמעתי שאוטובוס פלסטיני התהפך היום. הם מאשימים את צה"ל. לא שמעתם, הם מאשימים את מדינת ישראל. הנהג היה ערבי, אבל... הנהג הערבי, המסעית הייתה ערבית, האוטובוס הערבי, הכל היה ערבי. הם מאשימים את מדינת ישראל שלא עזרו להם לטפל בפצועים. מיד אחריו מעלים את סגן שר הבריאות הישראלי ועוד איזה מנהל מבית חולים. והוא מפרק שם דברים אחרים, הוא אומר מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום. הוא לא, אבל הם טוענים אחרת. הוא לא, אבל הם טוענים, הוא לא, אבל זו טענה. שוויון בטענות. שוויון. מי אמר שאתה צודק, מי אמר שהוא צודק. אתה אומר, אבל תגיד לי מה אתה מטומטם. כאילו מה? שוויון בטענות. שוויון. משמעות שלך בחיים. התחלנו כבר, לא... אפשר, אבל מה אתה תתפוס באמצע? בוא, תפרף, רפאל. רפאל! שוויון בטענות. שוויון ביכולת לימוד. שוויון. מי אמר שהוא ומי אמר שהוא. איך אתה הופך את זה שזה המשמעות שלך בחיים? שהם יהיו שווים, זה המשמעות שלי בחיים? כאילו הם מחכו, אבל... המלחמה היא כל אדם, המלחמה הכי גדולה היא שהוא יוכל לבטא את עצמו. מי קבע מצודק במאבק על הארץ? לא. מי קבע מצודק במאבק על מימוש הארץ? ההיגיון. אולי אתה, אולי הפלסטיני. אולי הפלסטיני. מי צודק במה שקורה בסוריה? למה אתה חושב שסין? לא, לא, לא מוכנה, סין ורוסיה לא מוכנים להגיד את זה. מה? כי זה רווחי. כן? לא, לא רק, לא רק. הנה, אני אקריא לכם שלוש דוגמאות. אי אפשר לנצח את הפלסטינאים, כי של מי הארץ? פלורליסט אמיתי, אין לו מושג של מי הארץ. תגיד לי, מותר להקים עיר רק ליהודים? ערבי שרוצה לעבור לגור בבית שלך בתל אביב, יש דרך להגיד לו לא? מה? תכלס לא. למה לא? שוויון? מה? איך ליישובים יש ועדת קבלה? בג"ץ פסל את זה. בג"ץ פסל את ועדת הקבלה בכל היישובים. עמד בג"ץ אחר ואמר, באיזה טענה הוא ביטל את ועדת הקבלה? שוויון. נעמד בג"ץ אחר ואמר, הם טענו טענה הפוכה. הם לא טענו כי ככה אנחנו רוצים, הם לא טענו כי אנחנו רוצים קהילה מתבדלת, הם לא טענו, הם טענו שיש זכות למדינה להקים יישובים קהילתיים, ובהגדרה ליד כל יישוב קהילתי צריך להיות יישוב שהוא לא קהילתי, וביישוב קהילתי המדינה מקצה מספר מגורים. כלומר, לדוגמה, בנווה מותר לגור רק 300 משפחות, אין פה יותר. זה טאבה סגורה, זה לא רמת גן, זה לא תל אביב. וזה על פי הקריטריונים של היישוב, בתנאי שהם לא מפלים דת, גזע, מין ועוד כל דבר אחר. כלומר, הוא לא מגדירים אותך על פי דת. אני אגיד לך יותר מזה. היום יש משאב, הרבה פעמים בונה בתים לדתיים. האם אתה יכול לבוא להגיד אני דתי, אני רוצה לקנות בית? תשובה? כן. כן? בהר חומה, אני רציתי לקנות דירה בהר חומה, זה היה בניין שרוטשטיין בנו אותו שם למטה. זוכר שניגש אמרו לי זה בניינים, שבעה בניינים לדתיים, שבעה בניינים לדתיים. לפניי ישבו זוג שהם יכול להיות שהם דתיים בלב, ואני נכנס ואני אומר לו, תגיד לי, התעניינו על אותו פרויקט? אין לי בעיה עם חילוני, אני שמח לגור עם חילוני, אני רוצה לגור עם חילוני, אבל עניין אותי, אני יודע שיש פה משהו אמיתי, כאילו משהו שאפשר ללמוד ממנו. אמר לי, כן, הם הצהירו על דתיותם בתחילת הטופס. מי אתה שתגיד מה הקריטריון לדתי? זה לא יש. מה? דווקא ביישוב שלנו, יש לו... מה הקריטריון לדתי? אסור לנסוע בשבת ביישוב. אסור לחלל למשל בפרסיה. שמת לב? בפרסיה. בפרסיה. כלומר, כי אתה פוגע.
אבל יש דבר כזה מותר, האם מותר למשפחה שהיא לא שומרת שבת בביתה, בחדר השינה שלה, מדליקה טלוויזיה, ואת האוטו שלה היא מכנה מחוץ לשערי היישוב, האם יש יכולת להגיד לבו שהיה לו להתכבש? מה? אתה רואה? לא, פסלו אותם, אמרו לך, כאילו, פסלו נשאר. אז לא פסלו אותם לטענה הזאת. אמרו להם שהם לא מתאימים. לא אמרו להם שלא מתאימים דתית. כי אמרו להם שאתם לא מתאימים דתית, הם יכולים להגיש בגץ ולנצח. בגץ קציר. בגץ קציר זה הבגץ הכי מפורסם של אחד שרצה לגור ביישוב קציר, ערבי, ואמרו לו זה יישוב לדתיים, והוא ניצח. כי על טענה דתית אתה לא יכול לפסול. אלא אם כן אומר, אני לא דתי ואני רוצה לגור. נגיד לו, סליחה, סליחה, פה גרים דתיים. אם נגיד, אני דתי ואני רוצה לגור, אי אפשר לפסול אותו. מה? כן, ערבי. מה? אבל שם זה לא היה מוגדר בקהילה. שאלה אם זה מוגדר בקהילה. שאלה אם זה היה מוגדר בקהילה. בכל זה בא להגיד גם שאי אפשר בלי אלוקים. חבר'ה, עיריית רמלה בנתה שיכונים לקצינים. מכיוון שברמלה יש השתלטות גדולה של ערבים על העיר. בלוד. בלוד זה משהו אחר. בנו שיכונים שהם מייעדים אותם לזוגות צעירים. יש כמה זוגות צעירים ערבים שבאו להתקבל. הודיעו להם אי אפשר. עיריית רמלה פסלה אותם בטענה, הבניינים מיועדים ליהודים. כמובן שבג"ץ העיף אותם מכל המדרגות. את הבתים הבאים הם כבר בונים אותם אחרת. איך הם בנו אותם? יוצאי צבא. יוצאי צבא. עכשיו, זה אמיתי, אפשר להגיד, אני בונה פרויקט לאנשי צבא, אבל אתה לא יכול להבדיל על בסיס מגדר. אתה לא יכול להבדיל על בסיס מגדר, לכן, אם מישהו יבוא ויגיד, אני לא דתי, יגיד לו, תקשיב, אתה לא בקריטריון. הוא יגיד, אני דתי, אבל לא כמוך, אני דתי שאוכל חזיר ביום כיפור. מי אתה שתגיד שהוא לא דתי? אין לך יכולת... לא, אם הוא ימציא דת אחרת זה משהו אחר. אבל אין לך יכולת... יכול להגיד, אבל יכול להגיד דתי יהודי שאוכל חזיר יש... לא, אז יש כמה, בוא נגיד, אמרתי משהו קיצוני. אבל אם נגיד, אני דתי שמקפיד לא על קלה כבחמורה. זה באמת נכון, אני חושב שאין לו תורה, זה באמת נכון לשוויון הזה. זה של הגדרות, כי איש צבא, אז אני סיימתי 3 שנים, אז אני יוצא צבא. נכון. נו, זה לא יכול להיות דווקא קצינים או משהו. אמרת? פרויקט, אני לא יודע, אם סתם אולי. לא, אז הם הגדירו את זה לקצינים עכשיו בצבא. צריך להגדיר הכל, אין זה. נכון. רב, בת שמציעה היום על הדף שלה, עוקבים אחריה, אם מגלים שאין לה אורך חיים, זה לא נכון. הפוך. הפוך, מכיוון שהיום הרבה בנות מצעירות והצבא החליט להילחם בתופעה, אז הוא החליט לעלות עליהן. ובת שמצעירה שהיא דתייה ולא מנהלת אורח חיים דתי, מזמין אותה ללשכת גיוס. נכון, נכון. אם היא תעמוד בלשכת גיוס ותגיד אני דתייה אבל מבלה בפאבים בשבת, היא לא יוכלו לגייס אותה. אבל הבעיה היא ברוב הבנות האלה שהן בונות 18 ושתופסים אותה, הן עודות, נכון, אנחנו באמת לא דתיות, רצינו להשתנות. אם היא באמת תלך עם זה עד הסוף ותגיד אני דתייה, מק לא הולכת צנוע, אני דתייה, אז מה אם אני נוגעת בבנים ועם כל השכונה פה ביחד חברים שלי, אבל אני דתייה. אם היא תגיד את זה, אין מישהו בעולם שיכול לגייס אותה. והיה משהו ידוע בזה, אני לא זוכר קוראים לבג"ץ הזה, שרצו לגייס מישהי, סליחה, תבעו אותה שהיא לא דתייה, והיא, מכיוון שאבא שלה הבין בעניינים האלה, הלכה לבית משפט עד הסוף, היא זכתה. כי אתה לא יכול להגדיר לי מה זה דת. כמובן, שאם יהיה מישהו, אני יכול להגיד משהו מאוד מאוד קיצוני, אז בית משפט יגיד לו, תקשיב, אתה לא דתי. אתה סתם, זה סתם אמירה, זה סתם השתמטות. אבל על פרק קריטריונים, בטח שכן, למה לא? לא, אבל בגלל זה יש הגדרה לכל דבר, לחוק של אזרחות יש, כי אם לא, אז אין על סמך מה. חייבים להגדיר הכל. נכון. אז אם אין הגדרות, אז ברור שזה קרה בצ'אנס, סבבה. אז אני אומר הפוך, זה לא הנקודה, זה לא מתחיל מהגדרות, אתה מתבלבל. למה לא? תסביר. חכה שנייה. זה לא מתחיל מהגדרות, זה מתחיל מקריטריון. מה הקריטריון של שוויון? האם שוויון הוא אומר שכולם באותו מקום? האם שוויון, אני אתן לכם פה דוגמה מפלסטינים, אני יכול לתת לכם עוד דברים. בואו אני אתן לכם דמיון, דוגמה. יש פלסטינאים, דוגמה שמעתי מהרב, לא זוכר. לפני כ-12 שנה היה אירועים של זריקת אבנים על הר הבית, על הכותל המערבי. עכשיו תשמעו, לזרוק אבנים ככלל זה 2 שנים מאסר. לזרוק אבנים על בית כנסת או על מוסד תורני,
מסגד, כנסייה, זה לא משנה, זה 7 שנים מאסר. לבית משפט אין כמעט סמכות, כאילו אתה... פלסטינאים, הוא רשם שזרק אבנים על... תן את הדוגמה הזאת, איתן נפתח אותה ונסיים איתה, אבל זה דוגמה שכוללת את שלושתם. אולי או היום במשמר, או יותר מאוחר, או שבוע הבא, ניגע רק בשלושתם. ניתן פה 10 דוגמאות מבתי המשפט, מהחינוך, מהכלכלה, מהמשפט. אחרי שנברר אותם, נעבור איזה משפיע על... כאילו, ניקח את העקרונות, החינוך, את המשפט, את היסוד, את הזה, נראה איזה משפיע בכל אחד מהם. תפסו פלסטיני שזרק אבנים על הכותל המערבי, והוא אשם בזה. בחוק נותנים לו, אמורים לתת לו 7 שנים. השופט בועז אוקון, בפסק דין מספר, לא משנה, קובע, גוזר עליו 4 חודשים על תנאי, למה? סליחה, 4 חודשים, ופוסק פסק הלכה חדש. מכיוון שהעבירות האלה אינם, זה לא עבירה פלילית, אלא נעשו על רקע המתיחות בין היהודים לערבים סביב הכותל המערבי, לכן זה לא נכנס במגדרת החוק של 7 שנים או 2 שנים, לכן הוא פוסק עליו 4 חודשים. יושב עם הבן אדם, אתה אומר לו, תקשיב, מה? מה הקשר? מה הקשר למה? ככה הוא חושב, מה אתה חושב? הוא חושב שכך. פוגע בחיי אדם? איפה, המדינה מערערת. איך המדינה תערער? היא תגיד לו, כבוד השופט, אתה לא צודק? מי קובע שאני לא צודק? כבוד הצודק זה שקר. שקר? מי קובע שזה שקר? אני חושב שזה אמת. זה דוגמה של... כבוד השופט! אתה, זה איוולת? איוולת, אני חושב שזה אמת, אני חושב שאתה איוולת. כבוד השופט, זה לא מוסרי. אני חושב שזה כן מוסרי, אתה חושב שזה לא מוסרי. איך המדינה מערערת? הפרקליטות. הפרקליטות צריכה עכשיו להוכיח, ככה המדינה מערערת. ערעור המדינה, היא מערערת ואומרת לו, כבוד השופט, אתה צודק! אתה צודק! פסק הדין התקדימי שלך הוא נכון! כי מי שיגיד לו, כבוד השופט, שפסק הדין שלו לא נכון. זה מה שהוא חושב, זה מה שאתה חושב, לא מותר לחשוב ככה, לא מותר לחשוב ככה. מי אתה שתגיד מה נכון ומה לא נכון? מי אתה שתגיד מה האמת ומה שקר? מי אתה שתגיד מה צודק ומה לא צודק? מי אתה שתגיד מה מוסרי ומה לא מוסרי? אני קבעתי שזה מוסרי. אני קבעתי שמוסרי להחליף אישה כל שבוע. אני קבעתי שמוסרי, אני לא יודע, אני יכול לתת 1,000,000 דוגמאות. אוקיי, אז כל הפסקים, כל הדברים שאומרים שאסור לנו לעשות אותם, מי קבע שלא, בוא אני עכשיו... רק אם זה מזיק לאחר, לא מותר לך לעשות. זה לא מזיק? לא מזיק לאחר, אין יכולת לעצור אותך מלעשות. לא מזיק לזרוק אבנים. ככה המדינה מערערת. כבוד השופט, אם אתה תשחרר אותו אחרי 4 חודשים, אתה תיצור לגיטימציה לזריקת אבנים על מוסדות קודש, ועוד הרבה אנשים יזרקו אבנים ויפגעו מזה אנשים. אמרתי לכם, זה מה... אבל תראו, בקבלתה של המדינה שהפסק הדין הזה הוא נכון רק כי הוא מזיק, היא בעצם נחות. על אומר הרגע שאתה בתוך המהלך הזה, אתה לא יכול לצאת ממנו. עכשיו, על מה אתה הנה? האם פסק הדין הזה מזיק או לא מזיק? אין שאלה אם פסק הדין נכון או לא נכון, כי אין קריטריון לנכון או לא נכון. בקבלתה של המדינה שישע זה שטח כבוש, אין יכולת לנצח את הפלסטינים. מהרגע שהמדינה מקבלת שיהודה ושומרון זה שטח כבוש, הם גם צודקים, גם אתה צודק. 1,000,000 חיילים לא יכולים מול פלסטיני אחד שצודק. אין לך יכולת לנצח. עכשיו יש נצחות. 1,000 טנקים ו1,000 נוצרים לא יכולים לנצח פלסטיני אחד שצודק. ואותו דבר, אי אפשר לייהד את הגליל. מדינת ישראל רצתה לייהד את הגליל. אתם מבינים שהתוכנית הזאת ירדה לפרק לפני 5 שנים. עלתה וירדה מיד. מי אתה שתבנה בתים ליהודים? מי אתה שתבנה בתים ליהודים? אתם רק מתחילים לראות את גודל הבור, תאמינו לך, בהתחלה אני מפחד. פורחים, הם הולכו עוד רגע, אני לא יודע איך הם יצאו מזה. מי אתה שתיתן לייעד את הגליל? בגץ? מה? מה? מה עם דברים שנבנים? אתה אומר לי שהם לא צודקים, שהמדינה היא לקוח, זה משהו אחר. אבל כן, יש דעת. אני יכול להגיד לי משהו? אתה מזיק. יושב בכלא. אתה מזיק. מה? בסדר גמור, תצטרך להוכיח שזה שלך, ואחרי שתוכיח שזה שלך, תצטרך להוכיח שעשית את כל התהליכים לפנות אותו בצורה חוקית, ואחרי, אולי תצא בסדר. אולי. אבל
למה בעיר דוד הם היו צריכים לעשות את זה כזה בחשאי, כזה, אם כאילו... מותר. כי בעיר דוד, איך הוציאו את היהודים מעיר דוד? הם קנו את זה, זה שלהם! אומרת המדינה, אתה צודק, זה שלך! אבל בעצם עם מצאותך בתוך מרכז אוכלוסייה ערבי, אתה מזיק להרבה מאוד אנשים. זאת הטענה. בבגץ, נעמדו אנשי עיר דוד, ומה הם אמרו במשפט? הטענה שלכם לא נכונה? מה זה האיוולת הזאת שיהודי מזיק לאחרים? מה עשינו שאנחנו מזיקים? אנחנו לא מזיקים. יצאנו. כלומר, אין טענה על הבית, אין טענה על הקנייה, אין טענה על הרכישה. יש טענה שאתה מזיק לאחר. אבל הרב, איזה יהודים מזיקים לערבים, והערבי שניסה להיות בשכונה היהודית במזיק? מה זאת אומרת? היה מבגד. אתה צודק, אתה צודק, כי האוכלוסייה שמה שנים לא ראתה, אני יכול לתת את הטיעונים, אתה רוצה עכשיו להיכנס לזה? כי האוכלוסייה שמה שנים לא ראתה, לעומת האוכלוסייה היהודית היא יותר אירופאית, יותר מקבלת, יותר, אז מה אתה עונה? גם אנחנו פלנגות? בסדר, אני אומר את העיקרון, בגץ קציר קבע, בגץ קציר זה בגץ מאוד מפורסם, לפני כ-30 שנה, על יישוב קציר, על משפחה ערבית שרצה לגור שם, ומאותו רגע הכל נגמר. מאותו רגע הלך יהוד הגליל, הלך הכל, באותו רגע אין את הקרן הקיימת לישראל, אין יותר קניית קרקעות. אין כלום. כי מאותו רגע, מי אתה שאתה יכול? אין דבר, זה בוטל, זה מה? מה? אין יכולת להקים עיר ליהודים. את נצרת עילית למשל, בנו את נצרת ונצרת עילית. יש יודע מה קורה בנצרת עילית? אין יכולת להגיד לערבי תקור בעיר תחתית ולא בעילי. נכון, אבל גם בתארס גם אפשר להגיד ליהודי, אבל אף אחד לא רוצה לגור. מה זאת אומרת? כאילו מותר יותר לגור. בתחתית? מה פתאום? ניסו להקים שם והעיפו אותם משם. למה? אתה פוגע בסביבה. אז למה ערבי לא פוגע? בטענת פוגע, מה? כי עוד לא הוכח פגיעה, אתה צריך להוכיח פגיעה. אני לא הולך להיכנס עכשיו, אתם הולכים להיכנס מה, מי, מו, כמה, אני רק אומר לכם, אתה צריך להוכיח פגיעה, רק אחרי שהוכחת פגיעה, אתה יכול להראות שאתה באמת נפגע. למשל, תמונות לא צנועות ברחובות. זה מזיק או לא מזיק? לא. אם יהיה אזור חרדי, יש לך ראיה שאתה מזיק? מצד הגאווה זה טוב או לא טוב? כשהחרדים רצו לבטל את מצד הגאווה הם אמרו שזה פשע, שזה שתייה, שזה איוולת, שזה חרפת אדם? לא, זה מזיק לי. אז אמרו להם תעברו מרחוב אחר. לא, זה מזיק לנו בירושלים הקדושה. אז למה לא תבואו את האלה לפני שבועיים החילונים שתלו תמונות עצמת בקט יובל? למה לא תבואו אותם? כי אף אחד לא תבוא אותם, תבוא תרוויח. אלא אם כן הם יוכלו שזה שכונה חילונית. תתבע אותם את הטענות. אם יש שם חרדי, אם יש שם חרדי אחד שאיר וזה מפריע לו. חרדי שיתבע אותם, לא, השאלה איפה הרוב. חרדי שיתבע אותם ויגיד פגעתם בי, הוא יצטרך להוכיח שהוא לא יכול ללכת ככה, שהוא לא יכול לראות, כי זה מתנגש עם החופש. למה איזה בגץ יגיד לי ללכת ככה? בגלל ש... איזה מישהו אחר יכול ללכת ככה? כי אני מאוד רוצה לראות את האישה לא צבועה ברחוב. אנחנו רוב. שיש שם הרוב חרדי, והוא צריך להוריח שזה לא נגד החופש של המיעוט החילוני. ובבית המשפט, תראו עכשיו, מה בית המשפט כל הזמן מחזיק? איפה אני כמה שפחות מאפשר לאלה חופש ולאלה חופש, לאלה חופש, איך אני לא פוגע? כל תפקיד הבית משפט הוא לסדר את העניינים בין כולם. לראות שכולם יש להם חופש ושוויון במידה מספקת, ומימוש עצמי במידה מספקת. הוא המימוש העצמי שלו, זה לראות כל היום, בונות לא צנועות. מי אתה שתגיד לו שלא? אז זה פוגע בך. פוגע בו, לא לראות בנות צנועות ברחובות. אני חושב שצריך לראות מה. ואת מצד הגאווה, כשהם טענו שהוא לא יכול לעבור ברחוב המרכזי בירושלים, הם ניצחו, החרדים. אבל הרב. כשהם אמרו שהוא לא יהיה בכלל בירושלים, הם הפסידו והוא הלך לירושלים לרחוב אחר. כי ברחוב המרכזי בירושלים, אנחנו מבינים, זה באמת פוגע. ברחוב הצדדי, זה לא פוגע. זה מתמרא, זה מתנגד. לערך השוויון שיש לכל בן אדם לצעוד עם סטייתו, באיזה רחוב שהוא רוצה. נכון, אבל פה איך השוויון מתנגש בערך החופש. סליחה, זה שוויון בחופש מול זה. אז זה המחלוקת בתוך בית המשפט. ועל מה יכריעו? בסדר, אני אומר לכם דוגמאות, אבל התיישבנו פה על השוויון, רציתי דווקא להתחיל מהמימוש העצמי, אבל... נו, כן. יש צביון מסוים של בית המשפט, אז ברור שהטעה של המשפט לכיוון הזה, כאילו... איזה צביון? נגיד, אם שמאלנים, אז ברור ש... מה זה קשור לשמאל וימין? זה
זה קשור, כי עובדה שאתה רואה שיש פסיקות של, כאילו, כמו מה שאמרנו עם הערבים, שעכשיו צריך להוכיח שזה מפריע שערבי גר ביישוב יהודי. אז כאילו, אם יהודי יוצא לגור ביישוב ערבי, ישר כאילו הוכיחו שזה מפריע. אין דרך להוכיח... אני לא מסכים איתך, זה מתחיל משמאל וימין. גם השופטים הכי ימניים באותו מקום. בשם מה הם באו? אבל יש גישה אקטיביסטית ש... אתם מבלבלים חברים, גישה אקטיביסטית, נדבר על בתי משפט, זה משהו אחר לגמרי. למה זה משהו אחר לגמרי? כי ככה. למה? יש לו את השיקול דעת שלו. לא. אתה לא מבין, מה לעשות? גישה אקטיביסטית זה משהו אחר לגמרי. גישה, כל מה שאמרתי עכשיו זה לא קשור, גם אלה בגישה אקטיביסטית וגם אלה בגישה לא אקטיביסטית, זה תרבות. הגישה אקטיביסטית בבית משפט, שנעשה שיעור שלם על מערכת המשפט, הגישה אקטיביסטית בבית משפט מדברת האם הכל שפיט. הכל שפיט. האם... מה? אתה מבין? זה לא קשור בכלל, פה זה ערכים שעליהם עומד המשפט. האם הערכים האלה זה על הכל או רק על חלק? זה מחלוקת בתוך הבית משפט. אבל הערכים האלה אין חולק עליהם. אין בית משפט, הכל שפיט או לא הכל שפיט, שיעיז לצאת נגד השוויון. או נגד החירות. אין. אלא אם כן זה שוויון שנוגד שוויון אחר. אין, זה לא קשור למערכת בית המשפט. נדבר, אנחנו, אתם הרבה פעמים מערבבים כולנו, גם השמאל והימין לא קשור. גם שופט הכי ימני שבעולם לא יכול לאשר, אני לא יודע מה. אני לא עולה לי עכשיו בראש, אני יכול לשאול על דוגמאות. גם שופט הכי שמאל, אני שבעולם, לא יכול למחוק עד כדי כך זכויות אדם של ימנים, לא יודע מה. כי זה לא, אי אפשר. עדיין יש הטעיה כלשהי. הטעיה יש, אבל זה לא הדיון שלנו. כשנדבר על בתי משפט, נדבר על אסכולת הכל שפיט, שהיא אסכולה ירושלמית, מי שרוצה לדעת, מול האסכולה התל אביבית. ולכן כל מי שמקודם הוא מהירושלמי ולא מהתל אביבים, ועכשיו קצת מהתל אביבים. נדבר על אסכולת... נדבר על אסכולה של שמאל שיטה, קאט כאילו חבורה, נדבר על מהלך שלם של שמאל וימין ועל ליברליות, ליברליזם. אבל זה לא קשור בכלל לסוגיות תרבות שלנו. שיעור שלם על בתי משפט נפרק את זה, שיעור שלם על מערכת החינוך נפרק את העקרונות. כאילו אתם מכניסים מלא משוואות פה לתוך המערבל, הן לא נכונות, כאילו זה לא הנקודה. זאת לא הנקודה. אני ממש רוצה להחזיק את הנקודות, כי תקשיבו טוב, אני אגיד את זה ככה. אי אפשר להכריע במאבק, אתה יכול להיות, קדימה, קדימה, שמאלנים, שמאלנים, אני לא יודע מה. זה לא ניצחון. אתה לא יכול להכריע במאבק אם אתה לא מבין על מה מלחמה. אתה לא מבין שכל אחד שבא להילחם, הוא בתוך המשוואות האלה, הוא לא יצא מזה לעולם. כי הוא לא יכול לצאת מזה. כי מהרגע שהוא ידבר בלעת... אתה מיד באיזה מקום. הוא לא יכול לצאת מזה. עשינו את זה עכשיו ברפרוף כזה, כי כבר שעה שבע ואני לא גזל בורק, אז לא יודע מה יש שם. אבל מצד העיקרון צריך לדעת שאתה צריך לפרק את הסוגיות האלה. צריך לגעת סוגיה, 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 וממש להעמיק בה ולאחוז בה ככה בצורה שלמה, כן. אחד, אם אתה אומר ככה, אתה אומר שאנחנו, אחרי שנעבור את השולחן, גם צריכים לפעול בתוך המסגרת הזאת, יהיה לנו את זה לפעול בה. אני אומר שצריך לדעת שאתה בתוך זה, אתה לא יכול לצאת מזה. אתה לא יכול לצאת מזה, אבל יש כן דרך לצאת מזה. כלומר, אתה צריך לדעת איך אתה יוצא מזה. עכשיו להתנהל אבל מול החברה, אתה לא יכול להתנהל אחרת. אני יכול לתת לכם דוגמאות עכשיו, עזוב. אני אתן לך דוגמה איך אתה עובד מול אנשים עם כאילו נטיות הפוכות, כן נטיות הפוכות, לא משנה, זה לא... ניתן, ניתן. איך אפשר רגע להחליף לי לא להיכנס למגרש להם? אפשר, עוד רגע, נו. לא, לא, לא. עוד רגע. זה בא להגיד שאי אפשר להקים. יהודים רוצים לעשות את זה לגור אצל הערבים והערבים, כן? אז הסברנו את זה אופן, תרצה אחרי זה, אני לא רוצה להקיב את כולם, כן? להסביר את המדינה היא מדינה יהודית, בהגדרה שלה. זה לא נכון. לא נכון. מה זה מדינת ישראל? זה הבדל עצום. היא מדינה יהודית ודמוקרטית. ולכן עד היום... לא תלת העדפה ליהודים? תן לי אחת. הפוך! מה? זה הטענה הכי גדולה היום נגד מדינת ישראל. הטענה היום הכי גדולה נגד מדינת ישראל זה שהיא גזענית והיא צריכה להיות מדינת כל אזרחיה. זה האנשים הנאורים באמת. למה אין חוקה לישראל? אתם לא שומעים את זה מדי פעם, חוקה לישראל? זה הטענה שלא יכול להיות שיהודי יקבע את המדינה, אלא החוקה צריכה לקבוע את המדינה. ורק בגלל שיש פה דתיים, הסכמים קואליציוניים, מצליחים עוד איכשהו טיפה להחזיק פה את המעמד, שזה לא יהיה מדינת כל אזרחיה. אבל זאת הטענה הכי גדולה שמדינת ישראל היא גזענית.
כי היא עובדת על פי גזע, על פי לידת האם, או על פי זה. טוב, אפשר להתגייר, אז הכל מסתדר. אבל שהיה אמור לעבור החוק לפני חצי שנה בכנסת על גיור, איזה גיור יהיה? איזה גיור? אתם יודעים איך זה היה. מי הוא יהודי? כל מי שנולד לאמא יהודייה או שעבר גיור. עבר גיור. כתוב. כתוב עבר גיור. נעמדו החברי כנסת הדתיים ושינו את זה לגיור כהלכה. אחרי הרבה מריבות קואליציונית שינו את זה לגיור כהלכה. איזה הלכה. יופי, איזה הלכה. מה פתאום? וכשהוא עולה לארץ מה הוא? זה לא תקף. חל עליו חוק השבות. חל עליו חוק השבות שהוא עולה לארץ. כי מי יקבע שלו? מדינת ישראל עמדה להכריע לפני 4 חודשים שהגיורים הרפורמים לא נחשבים. והיא לא הצליחה להכריע. אתם מבינים גם למה? מה כל זה בא להגיד? שורה תחתונה. היינו באמצע, רציתי להראות לכם מה זה שוויון, מה המשמעויות של שוויון. כאילו, עד כמה הבור הזה גדול. זה כמה דוגמאות, יש לי פה... כן, אבל מה הבור הזה בא להגיד? מה הפתרון שלו? אחרי זה גם דבר מה הפתרון, אתה רוצה את הכל ביום אחד? ומתוך מה זה נובע? זה נובע מתוך בעצם חדת האלוקים? כן. טוב, יש פה, נדבר אחרי זה על חופש, נדבר על חופש. מה הדבר הראשון שעולה לכם בחופש? חופש דבר נפלא, אבל חופש העיסוק, חופש הביטוי, כבוד האדם וחירותו, חופש הדעות, חופש להשתמש בסמים, חופש ללכת לזונות, חופש עם כסף, חופש להשתכר, חופש לזה, חופש לזה, יכול לתת לנו פה את כל החופשים שהם עולים, ואתה לא יכול פעם אחת להגיד למישהו שזה לא אמיתי ולא מוסרי. מה הבעיה שאתה שעושים? מה? אין בעיה להשתמש בסמים? יש בעיה לצחור. יש בעיה לזכור. אף אחד לא אומר. אין בעיה להשתמש. מה? אין בעיה להשתמש. אדם שישתמש לא יעשו לו כלום. הם מטפלים באלה שמוכרים, לא עוצרים מישהו. יודעים היום בזהור על אנשים, אף אחד לא עושה להם כלום. בגיל השוטר סמים. הנה, דוגמה מעולה. השבוע הכנסת מנסה לחוקק חוק שמי שהולך לבתי בושת הוא עובר על החוק. שימו לב לתגובות. התגובות נאות בין... מה הסיבה? למה אסור ללכת לשם? זה לא מוסרי! זה לא טוב! זה לא... מה? זה פוגע בהם, בבנות. למה רוצים? כי מה? כי מה? מה אתה הנה? כי זה לא מוסרי? פוגע בבנות. כלומר, מה אתה הנה? נו, איציק מעולה, מה הטענה? כי זה פוגע בנשים! לא כי זה לא מוסרי, לא כי זה לא צודק, לא כי זה לא כבוד האדם, לא כי זה לא... מה? אבל הפגיעה פשוט נובעת מהחוסר כבוד. לא, כי אתה פוגע בה, כי אתה בז לאישה. אבל הן בוחרות בזה. מה? אופה, הטענה שלי אומרת, טוב, אני בוחרת בזה, מי אתה שתגיד לו שלא? מי אתה שתגיד לו שלא? אומרים לה, לא, היא לא באמת בחרה בזה. היא כבר מגיל קטן, בגלל שבכסף... כלומר, שימו לב, הטענה היא בין שני דברים. האם זה פוגע או לא פוגע? אין טענה, אם זה מוסרי ללכת לאישה ככה ברחוב? מוסרי ככה לנצל את הנשק? זה לא טענה בכלל. אין שאלה של מוסר, יש שאלה של פגיעה. השאלה היא רק של פגיעה, לא לשום דבר אחר. אני רוצה עוד...